בוקר טוב לאלוף במילואים עמוס גלעד. בוקר טוב. עמוס הוא מי שהיה ראש האגף המדיני ביטחוני במשרד הביטחון, היום ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה. בוא נפתח עם ירדן, ואני משער שאתה מברך על ההתפתחות האחרונה והניסיון להרגיע את היחסים המתוחים שהיו בזמן ממשלת נתניהו. היו בעצם שלושה עניינים. קודם כל, ראש הממשלה נפגש בחשאי עם המלך, הפגישה הזאת הודלפה. הנשיא הרצוג שוחח בטלפון עם המלך, ויאיר לפיד נפגש עם מקבילו שר החוץ הירדני, ומן הסתם, עמוס, אתה מברך על כל הדברים האלה, נכון? זה יותר מכך, זאת תרומה ישירה, מהותית ועמוקה לביטחון מדינת ישראל, בניגוד למדיניות הקודמת שהייתה חבלה בביטחון הלאומי. ירדן, הממלכה השמית של ירדן, היא למעשה נכס אסטרטגי לישראל. השלום עם ירדן, בעיקר שיתוף הפעולה הביטחוני, התרומה שלו למניעת פיגועים, אלימות, התנכלות לישראל, השתת תקציבי עתק על תקציב הביטחון, כל זה זה יתרון עצום שקלום בשלום עם ירדן. ברגע שאתה רק מקיים קשרים ביטחוניים נסתרים מן העין, ואתה פוגע משום מה שאי אפשר להבין את זה, ביחסים הרגילים בין ירדן, ועוד אין התעברות בין ראש הממשלה הקודם לבין המלך, או חצי עוינות, ואתה שולל מהם, פתאום להתהפך. תדבר על המים, עמוס. יש מצב שהם יעשו רוורס ויחזירו לנו את סופר ואת נהריים, או די, זה מאחורינו? לא, שום דבר לא מאחורינו, זה לא מתמטיקה. הרי מדוע איבדנו את השטחים? הרי הממשלה הקודמת הטיפה לא לוותר על אף שעל. וויתרנו ככה על שני שטחים חיוניים מאוד. הם לא חיוניים על הביטחון, אבל בצופה זה היה נס חקלאי שחקלאי הערבה מתמחים בו, זה מפרט, ובנערה עם אזור יפהפי וחשוב. למה ויתרנו? זה הכל בגלל חוסר האמון. כל דבר אפשרי, אבל זה חלק קטן מן העניין. החשוב הוא שירדן שסובלת מבעיות קשות ובמצוקות ויש עליה איומים פנימיים, יהיה חזקה ואיתנה לטובת הביטחון הלאומי של ישראל. אני לא מדבר לטובת ירדן, אני מדבר כישראלי. הערך הביטחוני, האסטרטגיה שלהם הוא עצום. למעשה כל המרחב עד עיראק הוא למעשה מרחב ביטחוני שישראל ואזרחי ישראל, בעיקר אזרחיות ישראל, נהנים מפירותיו. זאת חומת הברזל שלנו מול איראן. הגבול הכי ארוך שיש לנו. כן. ברזל מחליד, פלדה לא. אורייט. טוב, אני מבין שאם ככה גם אין לך בעיה, לא רק שאין לך בעיה, אתה ממש תומך בזה שאנחנו ניתן להם מים, כי ירדן היא מדינה שמתייבשת. תגיד מה, אם מישהו הוא בעל ברית או שותף אסטרטגי לביטחון, אז אני צריך לגמול לו בעצמתו? זה מטורף לחלוטין, והכל בא מבן אדם אחד. לא מבן אדם אחד. בטח עקבת בסוף השבוע אחרי כל מיני תגובות של כל מיני אנשי ונשות ימין, שאמרו סליחה, שלום תמורת שלום ולא תמורת מים. תקשיב, עזוב את כל ההשקפות, אני מדבר על הביטחון, כל אחד יש לו פה כל מיני דעות, יש כאלה הוא גם אולי רוצים להפיל את הממלכה השמית, שתקום מולדת חליפית פלסטינית, אפשר לנתח את זה לעומק, תלוי כמה זמן יש כאן. לשלום מהירדנים מים ולא לענות את הבקשה שלהם, זה טירוף ופגיעה בביטחון המדינה, תרתי משמע. היציבות של ירדן היא חיונית לישראל, אני מדגיש את זה. החיוניות של הממלכה השמית היא חיונית לביטחוננו. זה גבול קשה וארוך, קרוב לירושלים. כבר ידענו שם דברים קשים מאוד. הגבול הזה הוא שקט, צהל משקיע שם מעט כוחות, הנטל התקציבי הוא נמוך יותר. זה ערך ביטחוני אדיר לישראל. אוקיי. מצינו את העניין הזה, עמוס. בוא נעבור לעזה. ה-30 מיליון דולר נשארים 30 מיליון. על פי פרסום בחדשות 12, ה-30 האלה יחולקו לשלוש פאזות. 10 מיליון יועברו ישירות מהקטרים לצורך רכישת דלק. 10 מיליון נוספים יועברו למשפחות נזקקות תוך פילטרים של השבק שלנו, שאכן מדובר בנזקקות ולא במחבלים. ו-10 מיליון נוספים יועברו לפרויקט בינלאומי שנועד לעידוד התעסוקה. יש לנו יכולת לעקוב, הרי לכסף אין ריח, עמוס. יש לנו יכולת לעקוב אחרי הכסף הזה ולבדוק באמת שלא ייפול לידיים שאנחנו לא רוצים שייפול שם? ההחלטות בנושא הזה תמיד קשות. כל עוד שאתה לא מקבל החלטה להפיל אותם, אז אתה צריך גם לדאוג שלא יהיה שם משבר הומניטרי ושלא יקרסו ולא יהיה קריסת מערכות, בתי חולים וכיוצא בזה. העברת מזוודות, ברור שהיא לא מעשית יותר. אני לא בטוח שזה אושר עדיין, זה הקבינט צריך לאשר. לפעמים יש הפתעות בתחום הזה. אבל מדובר בסופו של דבר
האם אתה קונה שקט, למה השקט שאתה רוצה? בלונים, בלוני נפץ, הרמטכ"ל, ראש הממשלה, שר הביטחון, כולם אמרו, זה לא יהיה יותר. עוטף עזה, שזה שם מומלד, עוטף ישראל, אני קורא להם, הם זכאים לשקט בדיוק כמו כולם, שהם ראויים לשקט, ראויים לחיים יציבים. וזאת המדיניות שבעקבות המעלומות הצבאיות הקשות שנחתו על ראש החמאס. אם יעמדו בזה, אז לדאוג למצב הומניטרי, אני מוכרח להגיד גם כמי שהייתי מורה בזה בעבר, בעוד שזה גם הסבר עם מצרים, שיש לנו חשיבות עליונה לקיים איתם קשרים אסטרטגיים גם כן. בכלל, קשרים אסטרטגיים מעולם הערבי הסוני, שהיה איתנו במלחמות הקודמות נדם, זה דבר מאוד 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 חשוב. ולכן, אם יש פה הסדר שיש בו יותר פיקוח, אין חסימה הרמטית, אז הוא ראוי בהינתן כל התמונה, בעמידה על העקרונות, כולל שבועי ונדרים, שאני פה משוכנע, עד כמה שאני מכיר אותם, אני לא מותקן בפרטים, שהחמאס רואה בזה קלף כדי לשחרר מחבלים רוצחים, תמורת גופות של חיילים, כמובן החלטה על גבול הבלתי אפשרי או שהיא בלתי אפשרית. ואת כל הדברים האלה צריך להרוס, אבל צריך לזכור תמיד, זה לקח טוב. מהמימות אמרת לי... התוקה שלו היא שישראל לא תיק, כן. שכל זמן שלא החלטנו לחסל את החמאס, זאת הדרך להתמודד איתו באמצעות הזרמת כספים הומניטריים. דעתך האישית, ישראל צריכה לנסות לחסל את החמאס? דעתי האישית פחות חשובה פה כמו הדעה שאני רוצה לחלוק. אבל אני מדבר איתך, אני לא מדבר עם ראש הממשלה בנט. לא, אני יודע. ברור. אני אומר כך, אם אתה הורס את החמאס, גם צריך תוכנית אסטרטגית מי ישלוט שם. כי אם אנחנו נשלוט שם, זה נטל בלתי סביר. אם אף אחד לא ישלוט שם, זה יהפוך לסומליה. אם המצרים מוכנים לקבל את עזה... הם לא מוכנים, אנחנו יודעים את זה. אין סיכוי. לכן, בסופו של דבר, כל הממשלות מגיעות לאותה נוסחה. הפעם רוצים להשיג נוסחה משופרת, שתהיה הרתעה מלאה, שקט בורת שקט. אגב, זאת הייתה המשימה שהוטלה על הצבא. אבל אם אתה רוצה לשנות את האסטרטגיה, אתה גם צריך לשקלל את התמונה כולה. והתמונה כולה שהמאמץ המרכזי של ישראל, מול האיום המרכזי על ישראל, כמו שכתוב במקורות, מצפון תיפתח הרעה, זה האיום האיראני, גם במסלול הגרעיני וגם במסלול האזורי, שם צריך להשקיע את מירב המאמצים כדי למנוע מנשק גרעיני, חיבור בין נשק גרעיני ובין אידיאולוגיה קיצונית שחותרת לשבלת ישראל, הוא האיום היחיד שאני קורא לו קיומי. מה שמביא אותנו לדבר באמת על איראן, עמוס, ומתקפות הסייבר, רגע שנייה, האחרונות, שישראל כמובן לא הודתה שזה פרי ידיה. אני רוצה לשאול אותך, לא חשוב כרגע מי אחראי לזה, נניח לשאלה הזאת. זה משהו שבכלל תורם למאמץ המלחמתי שלנו, או זה רק סוג של פגיעות מורליות? לא, קודם כל המשטר הזה זה משטר נפשע ומשטר רצחני. אם המשטר הזה לא מצליח לתפקד, אז ודאי שזה תורם. האם הוא ייפול מדברים כאלו אחרים, שלא יודע מי עומד מאחוריהם? לא. ופה מדובר על מערכה כוללת, שהמרכז הכובד היום זה למנוע מהם נשק גרעיני. כרגע המסלול היחיד שנראה סביר זה ההסכם, אם יהיה בכלל, בין ארצות הברית לבין איראן. המדיניות הקודמת, גם בזה יש שינוי אגב בממשלה הנוכחית, שינוי מבורך. נפסקה השתלחות הפומבית הלאומתית המתעמתת עם הנשיא ארצות הברית כאילו שהוא איזה ממשיך השואה. ארצות הברית היא המותווך מרכזי בביטחון הלאומי. אם אפשר להשיג הקפאת תוכנית הגרעין זה חשוב, ותמיד צריך להתכונן לאפשרות שנהיה איתם גם באימות כולל. אסור לנו שאיראן, בעלת האופי הרצחני עם אידיאולוגיה קטלנית כלפי ישראל, תפתח נשק גרעיני. וכאן זה מביא, ברור. כאן זה מביא אותנו, עמוס, להסכמים נלווים להסכם הפומבים עם האיראנים, שכאמור יכולת ההשפעה שלנו עליו קרובה לאפס. לא נכון, אוקיי, אתה חושב שלהסכם הזה יהיה משופר, כולל העניין של הגבלה והפסקת ייצור טילים בליסטיים, טילי השיגור? לא, אבל ההשפעה שלנו לא קרובה לאפס. אם ראש הממשלה הקודם משתלח בנשיא ארצות הברית, ואין ביניהם התעברות, והם כמעט לא דיברו, אז כל המערכות מתחתם לא הגיעו להבנות איתנו. אבל ישראל וארצות הברית הן בעלות ברית, זה ברית מיוחדת. ולדברים שלנו יש משקל עצום, בעיקר בהידברויות חשאיות. אני אומר את זה מתוך ביטחון עצום.
שיש לנו יכולת השפעה עצומה. לא אם יהיה הסכם או לא, אלא מה יהיו תכנה, ומה יהיו החלופות, ומה יהיו התמורות. על זה אני רוצה לדבר איתך. ישראל מן הסתם תעמוד על זה, שבצד ההסכם הזה, שכנראה יחתם, אם כי סימני השאלה עדיין גדולים, תהיינה הבנות דיסקרטיות בינינו לבין האמריקנים, שצריכות לכלול מה, עמוס? לא, לא רק דיסקרטיות. תראה, פתאום, אחרי העימות בעזה, עם החמאס, נשיא ביידן, נשאר לנו מיליארד דולר כדי שנצטייד בכיפת ברזל. ארצות הברית, יחסי ישראל לארצות הברית, הם כל כך מורכבים, מקיפים, וכל כך חיוניים לביטחון המדינה. אז קודם כל, אני שמח שנפסקה ההשתלחות והסגנון הלאומתי הזה פס מן העולם. הוא לא מועיל למדינה, הוא רק מזיק. אחר כך, איזה הבנות אתה מגיע, יש קודם כל עסקי תמורות משופרות, סיוע לצה"ל, התעצמות של צה"ל, דברים חשאיים, יש המון, זה עולם ומלואו, אני לא אפרט את כולו. אבל יש הבנה אחת שמעניין אותי פשוט אם באמת במסעים המותנים החשאיים ישראל צריכה לשאוף אליה וישראל גם תשיג בהסכמה. הבנה שאומרת, חברים יקרים, מדובר באיראן, בוא לא נתבלבל, אם יש הפרה דרסטית של האיראנים בנושא הצנטריפוגות ובנושאים אחרים, האם אתם האמריקנים מתחייבים להפעיל הפעלה צבאית כדי להשמיד קורים גרעיניים שלהם? תראה, נשיא ארצות הברית אמר, אני מצטט אותו, בתקופתי, מי טרם לא יהיה לאיראן נשק גרעיני. אני מאמין לו, הוא בינתיים מוכיח אמינות. עכשיו, איזה תכנים מגיעים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אתה יכול להגיע עם ארצות הברית לשורה ארוכה של הבנות. איך יודעים את זה? הגענו לזה גם בעבר. בתנאי שאתה מקיים איתם יחסי אמון, ואתה לא משתלח בהם, ולא מאשים אותם באופן משתמע באחריות לשואה. כן, את זה אמרת לי. תראה, אבל כשהוא אומר בקדנציה שלי, רגע, שנייה, זה כן חשוב, כשהוא אומר בקדנציה שלי לא יהיה להם נשק גרעיני, אז אתה יודע, זה סוג של קדנציה של 4-8 שנים, ואם ההסכם הזה הוא הסכם ל10 שנים, הוא כאילו אומר, ומה שיבוא אחריי, אני לא אחראי. אבל תסתכל מה אנחנו עשינו במו ידינו. נשיא ארצות הברית, אובמה, חתם על הסכם שהקפיא את פרויקט הגרעין. ראש הממשלה שלנו שעבר, השמיץ אותו, ויצר עם הנשיא טראמפ ביטול ההסכם, ביטול חד צדדי, שזה בעיניי דבר חמור מאוד, ביטול חד צדדי, וכתוצאה מזה, בתום 4 שנות כהונתו של טראמפ, בניגוד למדיניותו המוצהרת, איראן התקדמה או עשתה קפיצה נחשונית לכיוון פרויקט הגרעין או לכיוון של מסלול של יצירת נשק גרעיני בעתיד. אז הנשיא יכול להתחייב בארצות הברית, אתה מלך העולם כל עוד שאתה הנשיא, ויום אחרי ההשבעה של הנשיא הבא אתה אזרח רגיל. אני מאוד חשיבות לאמירה שלו. לכן אני רוצה לדבר רק משפט קצר, זאת מקשה אחת, האם אתה משקיע את המאמץ המרכזי בעזה, האם אתה מקיים יחסים מצוינים עם מדינות ערב, שזה חשוב מאוד, והאם אתה משקיע את כל מאמציך, כולל בניית יכולות לטווחים הנראים לעין, כדי למנוע מאיראן נשק גרעיני, וגם את פרויקט הדיוק, זה חשוב מאוד, שזה טילים מדויקים לצד רבבות של רקטות שהחיזבאללה בונה, בלבנון ההולכת ודפקת. אלוף במילואים עמוס גלעד. עמוס, תודה רבה לך, להתראות. שלום ותודה רבה.